שמי ארקדי בפיקיאן, אני יין הראשי של היקב אמפורה. מ-2008 אנחנו עובדים בשיתוף פעולה אדוק עם יועץ בינלאומי שקוראים לו מישל רולאן. זה לדעתי היועץ היין מספר אחת בעולם, שהוא כבר בן 66, עדיין הוא חי במטוסים בין אוסטרליה ועד קליפורניה, מצרפת ועד דרום אפריקה, והוא יועץ ענק, ויקב היחיד בארץ שהוא הסכים לעבוד איתו, וזה כבוד לנו אדיר, זה יקב אמפורה. בחן אותנו לא מעט, ובסופו של דבר אחרי שלושה שלבים של הבחינות, אחרי בשלב הרביעי החליט בסדר, הוא מסכים. מ-2008 אנחנו עובדים איתו, ואם אתם תסתכלו על התוויות של היינות בקור הפרמיום שלנו מ-2008 והלאה בצפונה, אז יש שם שתי חתימות של מישל רולאן וגם חתימה שלי. היינות זה תחום היצירה מקסים שנותן המון המון דרבות חופש ליוצר, ואם עכשיו למישהו, לאיזשהו יינן, כבר כמה בצלים שלא יהיו אחרי גבוה, אחרי כבר 40 בצלים, אומרים שהאם אתה רוצה לעבוד בשיתוף פעולה עם הפיטר סטיין, ג'ון וורנצ'אט, מישל רולאן ואחרים, אם הוא בן אדם שפוי, אם הוא בעל מקצוע אמיתי, הוא ב-100% אגיד, ישמח מאוד. למה? כי דעה נוספת, הניסיון אדיר, הידע אדיר, הוא רק, אתה יכול רק ללמוד. אז למה לא? הוא מגיע, הוא וגם עוזרים שלו 4-5 פעמים בשנה, אנחנו ביחד מסתובבים בכל הקרנים שלנו, תואמים כל היינות, מנתחים אותם ביחד, מגלים פוטנציאלים, מחפשים הערבובים חדשים והתמיכות והסגנונות, וזה מאוד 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 עוזר. ואני גם, בזכות העבודה משותפת עם מישל רולאן, אני גם רשאי בתור יועץ של היקבים האחרים לפזר בענף היין ישראלי את הידע של מישל רולאן בארץ, וזה גם שליחות ותפקיד מאוד מאוד בשבילי מאוד מחמיא. ביקשתי ממנו, תיכנס, תטעם כל החביות, לא חשוב כמות, יכול להיות רק חבית אחת. אבל הכי טובה לטעמך, יין הכי יוקרתי, הכי משובח, הכי עשיר, הכי הכי הכי. הוא עשה ב-2009 בלנד של 90% קברנר ו-10% שירז. ב-2010 הוא עשה 90% קברנר ו-10% קברנר פרנק. וזה 2010 שגם כלפיי, לדעתי, הוא יין יותר טוב. יחסי, אוקיי, אתם עכשיו תאומים, יין הזה עוד לא יצא לשוק, זה בילור 2010, שרק עכשיו עומדים להדביק אותו, ורק עכשיו שהתשע הוא נגמר, עכשיו את זה להוציא לשוק. בדיוטי פרי הוא 495 שקלים, ה-90% של הקברנה סוביניון, מאותם החלקות שהיה קברנה סוביניון 7, אבל חביות הכי הכי מובחרות, ו-10% של הקברנה פרנק. זה כמו שאומר מיכאל בן יוסף, חתן פרס מפעל החיים מטעם התרבינו 2015, זה היין שחותך את הבשר יותר טוב מהסכין. יאללה. חיים. יאללה בלגן.